היי, בוקר טוב. איפה אנחנו? צ'נדו. בוקר טוב, אנחנו ממתינים לאוטובוס לפנדה. אופניים, כמו שידוע. סוחבים הכל על האופניים. אופנועים. הוא אוכל. זה מה שהם עושים רוב היום, אוכלים. ושני. ממש, למה הפרצה שם חומה? הנה, ראית? זהו. אוי, נצלם אותה. אוי, איזה קטע. כן, במבוק הם אוכלים. זה טוב. ככה טוב עליו. והם יושבים ואוכלים. עונן קר. לא, אל תצלם אותי, תיזהר, זה... כן, כאן זה הקטנים. הוא רוצה להעיף. ראית? זהו, ככה הזיז אותו. עכשיו הוא רוצה. יופי. He's got his face here more distinct. I don't want the side of his face. Hi, Jay. תיזהר עונה. You point out. Up. Don't take anything here. Up.你告诉他们呀，叫一个。下去叫去吧，你瞅瞅还多少钱？这儿呢。רגע. 这儿你看那个清朝饺子面你要看到。שנייה. אני לא תופסת את הכל, זה קשה. היי, אנחנו נמצאים בהר עמי. נסענו באוטובוס, עלינו ברכבל. ההר קדוש מאוד לבודהיסטים, מלא מנזרים. עכשיו אנחנו בירידה. מלא ערפל, וזה גביר מעונן ורטוב. הופה. הפס כזה, חיים. כל כמה מטרים.
יש דוכנים כאלו. Yeah. We're not that lost when there's a whole community around us. What? On that first leg of our trip. 多了一杯加一杯，你看这个茶水的时候，放这些牵一小份来放在里面。 פועלים סינים עובדים, לא צריך טרקטורים. סל, מקל, שיותר קל ללכת. מה הם עושים? אני לא יודע. אני עקב אחר. סל יותר גבוה מהבן אדם. שמים את זה על מסעי. זה עגלה שמישהו צריך לסחוב. Unbelievable. עוד הרבה עגלות. בסוף המסלול. עשינו איזה גשר. אגם בין פה בהר אמי, רפל חזק, גשר, לא יודע אם רואים משהו. היי אתי, היי בוקר טוב, מה נשמע? מה נשמע? מה נשמע? אתה מצליח לראות את הנוף? כן. בוא נשתה. רגע, טוב, אני אצלם קצת. אנחנו בליג'אן, איזה, בעיר העתיקה של ליג'אן. ליג'אן זה עיר שמוקפת בעמק, מוקף ערים, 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 ערים. זהו. אני מתנשף. זה החדר שלנו. מעץ, הכל פה מעץ בעיר העתיקה. זהירות, אסור לעשן. הנה החדר. דאבל בל. הנה אמא עם הכרית של גונצ'י. אנחנו יוצאים לטיול אופניים. ביי. צילמתי את פסגת ההר המושלגת. אז אנחנו נמשיך? מה? אנחנו נמשיך? נמשיך? So really, we say we are lucky to have many friends in the world. הלו. Hello, שלום, בבקשה, שמי חסלון, אני רופא, אני רופא טוב, אני חבר שלום דודו. אתה מבת ים? אני מראשון ואתה? ראשון, אני מפסח. פסח. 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 אה. קצת היברו.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. או, יפה. Also some medical words. יופי, יופי. כאב הראש, כאב גרון, כאב גב, כאב בטן, כאב מחזון, סילסיול, שבול, נוגדשנה, אבנים בכליות, לחץ דם גבוה, לחץ דם סוכר. סוכר, it's my Hebrew. Very good, very You good, can יופי. imagine we have so many friends from Israel. Yes, yes. תודה רבה. בטח. יופי. תודה רבה. יופי, you know יופי? יופי, נו? יופי. Very good. תודה רבה. תודה רבה. מה כתוב שם? רגע, ומה, באמת, באמת הבריאו? רגע, יש פה קטעי עיתון, לא? שכתבו שהבריאו? This is the doctor? This is Dr. Ho Isana. How old is he? My father, Dr. Ho, he is 86 years old. Working whole day. Very Very good. health. Still very health. Dr. Ho, my father. שלום, שלום. Hello, שלום. Ni hao. You're all from Israel. Yes. A few minutes ago, three. Three? Yeah, happy here. From Israel. Only today today. from here, Okay. Israel. Yeah, Girls yeah, and one boy. yeah. Three from Israel, one from Australia. Yeah. Came here together. We will remember. Nice to meet you. Ooh, it's three is the place of Dr. Ho. You see, I told you already, all from six like you. You see, Why do you so need? cage are like a baby. You see, very strong. Work all day. Walk one day. Today, some people happy here. אנחנו בלג'יאן, ברחוב הראשי. בקטע בעיר החדשה. בדרך עם הטיול או עם האופניים. מקום יפה, הרבה אנשים הולכים. שם ממול בעיר החדשה, יש סימנים מערבים. הנה קנטקי פרייד צ'יקן. אין הרבה מערבים פה. נעשה מבט על אתי. משטרה. כל סיני שעובר חייב... אמרתי לה... שימו לב. היי, מה? תסתכל לפה. תסתכלי, מה קרה, טויה? וואו, עצרו אנשים, סינים לצלם אותי. ועוד ישב אחד וחיבק אותי גם. אוי ואבוי. מה זה היו מרוצים? לא, אמרתי לו, בוא. ראיתי, הגענו לערוץ דילוג הנמר אחרי נסיעה בדרך חתחתים. זו הנקודה שעצרנו בה. מצלמה. הרים עד גובה של אלפי מטרים, עננים. הנה טויה, היי טויה. זויה. אז אתה רואה, לא הפסדנו. זה
הערוץ הכי עמוק בעולם. הגענו פה לאיזה תחנה, זו התחנה הסופית שלנו להיום, לערוץ הזה. תן לה. הייתי מכבדת אותה. כן, אני מוותרת בשבילם. גוד? טוב. אה? אני חושב שמגיע מלאכה. הנה עוד חזיר. עשינו איזה מסלול של איזה 40 דקות הלוך, 40 דקות לכל כיוון. הגענו חזרה פה לטינה גסטהאוס, מה שרואים פה, גם כן איזה עוד נחל מתחבר, מלא מפעלים. הנה עוד איזה נחל קטן. הנה טויה. איזה גובה יש פה להר. היי אתי, מה העניינים? בסדר. מה את מרגישה? וואו, מדהים פה. מיוחד. באמת, לא... הכל צר, תראה איזה צר שם, תראה, לא רואים אפילו את ה... לא ראיתי מקום כזה עדיין, זה באמת מיוחד. תראה איזה יופי של תמונה, אתי? וואו. עם המפל ההוא שם, וואו. אנחנו בשנגרילה על איזה גבעה קטנה בלילה, גובה כ-3,200 מטר. יש פה איזה מגדל מואר יפה. האוויר פה קצת דליל, אבל אנחנו נסתדר. היי טויה. היי, 失恋举重。 איך המורגש? בסדר. איך המורגש בשנגרילה? נחמד 这已 מאוד. 经转够了，再转没什么意思。 נעים כזה. איך עם הגובה? 刚才已经转一个单数，这会儿转一个单数，有成双数。如果再转够了， בסדר. בלי עין הרע. בלי עין רע, זהו, אני מקווה שהכל יהיה גם 我相信 בהמשך. 你失恋举重。 או-אה. 加油！ המזג האוויר עדיין בסדר. 你要干嘛啊？ בלילה יהיה קריר, זה עוד לילה מוקדם. אז... בלילה אני במלון. very good, very גם good. לא הכי... למה? כי זה יהיה חושך. אבל רק מנורה אחת מאירה היום. למה? מעניין. סינים אוהבים לרקוד. אמיתי רבותיי. אז לא, הנה, אנחנו ביחד. ביחד אומרים לכם שיש לכם הורים, חבל על הזמן. אתי ורונן. אתי ורונן הם המבוגרים הראשונים מישראל שפגשנו פה. והם באמת זוג מדהים. די. ואנשים חבל על הזמן ועל הכיפק. ולוקחים הכל בסוף הדרך בקלות. לטייל איתם. זרמו איתנו במיניבן. ובקרוב אתם בסין. איפה המזוודות היו? עם התיקים על הגג. בגשם. בגשם. זהו גדיה, ומה אתה אומר לילדים שלי? הם אמרו כבר הכל נראה, לא? כן. זה מנזר הפוטלה הקטן, כמו שהוא נקרא. זה המנזר החשוב ביותר לטיבטים בסין.
יאקה, החיה הלאומית הידועה של הטיבטים. אסור לצלם בפנים, אנחנו מצלמים מבחוץ. היי טויה. היי. מה את אוכלת? לא יודעת. תראה לי מה את אוכלת? מה עוד אכלת? דמפלינג. איפה אנחנו נמצאים? קומין. איך פה? עיר משוגעת. משוגעת? זה נשמע לשלילה? לא. משוגעת כזה. אבל הנה כתוב שם פאן, באמת פאן. מסתכלים על אתי, כי היא הבם כמובן. היום יום רביעי, השעה 2:00, 9 בישראל, ליאור שלנו בשדה תעופה, וגם היא נוסעת לחו"ל. אנחנו חושבים עלייך ליאורי, ושתחזרי בשלום. אנחנו ביאנגשו, אחרי נסיעה ארוכה. הייתה סירת במבוק. יש פה נוף מיוחד של... איך לקרוא? נוף קרסטי? זה בסדר, אתי? נגיד? זה קיוסק נייד נראה לי, אתי, לא? כן. זה רעיונות יפים, אתה רואה? זהו, אחרי ליום קשה, נקווה שהשייט הזה יהיה רגוע. אם אתם רוצים, הנה, שימו לב לקיוסק הנייד. גדול. אין ספק שהסינים מגלים... כן. אין ספק שהסינים מגלים חוש עסקי. הוא אמר להרים את הרגליים. לא, לך יש סנדלים. נו, אתה לא מצלם? מה לצלם? לא יודע. לא, תכף קודם כל נרד. אני פוחדת. כל הזמן דואג לנעליים שלי.
אתה לא מרים? אתה רוצה להירתר? נו, אז מה? אימא'לה. אנשים מנהילים. רק אנחנו בלי, אנחנו עוד נהיה חולים. הוא נקי כי הם משתדלים לא ללכלך את הנער הזה. הוא נקי יחסית. הר. נמצא להם טויה. מה אתה אומר? דבר למצלמה. מה אני אומרת? מקום גם מיוחד. מעניין איך נוצרו כל הערים האלה. תופעה קרסטית. מה זה קרסטית? זה סוג של אבן. יש גם את זה גם בארץ. יש את זה גם בארץ. כן, זה ממש... ותראה באיזה כמות אבל. כן. הופה. היי, מה? היי. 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 ייי. אנחנו שתים, אתי, כמה? עוד מעט שעתיים, אה? כן. ראית איך המים פה שונים פתאום? כן, זה... וואי, זה מערבול. אנחנו עומדים לחצות איזה גשר, נו. ואחר כך איך מתיישבים על זה? משם? יש פה כרגיל עמדת קיוסקים. אתי? כן. אנחנו במערת שבעת הכוכבים בגווילין. הגענו לפה מיאנגשו. אנחנו עושים טיול קטן. 都是因为我们那个月亮上面也有一棵树吧？对，这个就叫月中桂。月中桂。哦，月亮那里早就。ומצד שני, מה זה קריסן? קריסן. מה נסתם? מה这个很。那你是最少了，是吧？ היי, אתי, מה העניינים? What are you eating? נודלס. איך זה? חריף. טוב. מסתדר עם החריף שלהם? את מסתדרת עם המקלות? תראי לי. מה אתה רוצה שאני אתפוס? שאווית? הנה, תפסתי. אנחנו בטרסת האורז המפורסמות של לנגשן. שטח עצום של טרסות שנבנו במשך אלפי שנים.
אנחנו נמצאים על ראש הגבעה, מראה מיסטי, מלא אנשים, עוד פעם ערפל למעלה. 后面梯田拍得到啊？ הרים, הרים, מלא הרים עם טרסות. היי טויה. היי. איפה אנחנו? טרסות האורז. איך היה האוכל? וואו, ממש טעים. מה אכלת? אורז בבמבוק? אורז בבמבוק. ירקות מעודים עם פטריות. טוב, זה רגיל. למה לא? זה היה טעים. ופרייד פוטטוס, אז זה היה גם טעים. ובירה. איך הבירה הסינית? טעימה. ביי טויה. טעימה. עלים ברכבל. To the Great Wall, לחומה הגדולה. אחר כך נרד במגלשות האלה, חלק שנקרא מונטניה. למה להניס את הכיסא? Up where? Up on there. הרים, הרים מסביב. שם זה רק רכבל? כנראה. Temple of Heaven, מקדש השמיים, בייג'ין, ריקודי טאי צ'י. יש שמה, יש ריקודים, כמו שהם אוהבים, ופה טאי צ'י. הנה, טויה שלי. ארבע דקות של צילומים.我说还有什么牛的？כל האנשים הרבים האלו משחקים קלפים. מלא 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 אנשים. אתה לא תצליח לראות כי זה קשה. הנה. כן, ראיתי אחת גדולה.
פה ציפורים מיוחדות. שירה, פארק מעניין מאוד. מדרחוב, אנחנו בדרך לשוק הלילה, one food gym, יש שם שוק אוכל, פה מדרחוב עם כמויות אינסופיות של אנשים, אורות, פאר, חבל על הזמן, פשוט מדהים, הכל פה גדול, מדהים, המוני אנשים. החזרת את הכסף שלי? מה? יש לך את העודף מהחולצות.